מדי להיות שר, וכשמתמנים להיות שר אז החוק פוקע. אבל, ועסקנו גם בשאלת חוק השבות והנכד, ומה באמת, והצורך לפתוח את דלתות ישראל, אבל את הצורך גם לתת פתרון כאן. ואז אמרתי דברים דומים למה שאתה עכשיו אמרת, שבעצם זה מטריד אותי יותר ממה שזה מטריד אותם. בני ברק יכולה להתקיים ברוקלין. לא שאני רוצה, אבל זאת קהילה סגורה. שבת שם תראה כמו שבת, ובפסח זה ייראה כמו פסח, והילדים שלהם לא יפגשו את הילדות בנות העולים, שאינן יהודיות. הילדים שלי כן, זה שהיה בכיתה וזה מענה שאנחנו רוצים לתת לכל אחד, כי גדלנו על האתוס של מדינת ישראל כמקום, אני זוכרת את עצמי משכנעת או מדברים על עלייה, שכמעט הנימוק המרכזי שאמרו לעולים, כי פה הילד שלך או הנכד שלך התחתן עם יהודיה. חכמה, נחמדה והכל, אבל מתחיל בזה. וזה היום, יש סביב זה איזשהו ספק שאנחנו צריכים לפתור, כי אני חושבת שזאת עלייה שבאמת עשתה טוב למדינת ישראל. ולמי שרוצה. אז זה בוודאי נושא שאנחנו חייבים לתרגם אותו למשהו שהוא משהו קונקרטי, ואין לי פתרון בית ספר לעניין הזה, אבל אנחנו צריכים, אני בוודאי לא מתכוונת להזניח אותו. התהליכים האלה, כאן אני חוזרת קצת בכל זאת גם לעניין הפוליטי. אני מתכוונת לנצל את פרק הזמן של האופוזיציה, שאני מקווה שהוא יהיה קצר, אבל הוא פרק זמן שהוא מקום מספיק מכובד בעיניי, לא רק בשביל לבקר את הממשלה, אלא גם לייצר תכנים, תוכניות וקשר עם קבוצות שונות באוכלוסייה, שבמהלך הזמן הלך ונוצר ניתוק מהם. כי אני מאמינה גדולה שההנהגה לא צריכה לייצר, היא לא צריכה לייצג קונסנזוס בדבריה, היא צריכה לייצר אותו סביב חזון משותף. ואני מתכוונת בתקופה הזאת לעשות מפגשים, הם בחלקם בוודאי לא יהיו פשוטים לי, עשיתי מפגש כזה לא מזמן, אבל החלק שכואב לי, ואני יודעת שאנחנו יכולים לתקן אותו, זה שהמחלוקת הפוליטית, או המחלוקת האידיאולוגית, כל אחד מהכיוון שלו, סביב חלוקת הארץ, כן או לא, כאילו לקחה את המכנה המשותף שקיים ופיצלה אותו. אני לפני ההתנתקות, כשראיתי תהליך ההתנתקות שקרה לא רק של ישראל מעזה, אלא של חלקים בחברה הישראלית מחלקים אחרים, עשיתי פגישות עם רבנים, עשיתי פגישה עם הרב שפירא, עשיתי פגישות עם רבנים שונים בין היתר מגוש קטיף, ואמרתי בואו נייצר מכנה משותף שהוא גם סביב התיישבות, אבל במקומות שעליהם לפחות אין לנו מחלוקת ביחס לעתיד. המעשה הציוני לא נגמר. המעשה הציוני בנגב לא נגמר. המעשה הציוני בגליל לא נגמר. המעשה הציוני לא נגמר. בואו נעסוק לא רק בארץ ישראל, אלא במדינת ישראל כמדינה יהודית, כבית לאומי. מה זה אומר לכם? מה זה אומר לנו? זה אומר בעצם אפשר למצוא מה